שלא, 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 שלא יקבלו אף אחד, אין לנו עניין שאף אחד יענה. אז שם אני מתפלל שאף אחד לא יענה, שאני רק אומר לך שזה מסוכן, אני אומר לך. תשמע את הגמרא. רב משה שטרנהוף מביא את הראיה מהגמרא. היה, אני לא זוכר אחד התנאים, שאיזה קצב צייר אותו. צייר אותו? כן, לא זוכר מה היה הסיפור. גמרא. שלום. בקיצור, הוא לא בא לבקש סליחה שנייה. פרשת, אמור, כן? אתה לא אוהב את זה? לא, לא, באתי לחזאי, לא תפקיד בקיצור. או ליום ג' פרשת אמור תפשים פבט. צריך להיזהר בכל מיני דברים. תשמע, אז הוא לא בא לבקש סליחה. אז התנא הזה ריחם על הבן אדם הזה, היה ערב עם כיפור, הלך להיות בקרבת הקצב הזה כדי שיהיה לו הזדמנות לבקש סליחה. אבל הוא לא ניצל את זה ולא ביקש סליחה. אז אמר התנא הזה, חבל. הוא לא הוציא את שנתו. זה גמרא. שואל רב משה שטרנהוף, מה הבעיה? אז הוא לא ביקש לך, תגיד אותה, אני מוכל, וזהו. הוא אומר, מכאן ראיה שזה לא עוזר. הגמרא הזו ראיה, שאם מישהו פוגע במישהו, הוא לא מבקש לך, גם אם הוא מוכל, זה לא עוזר. אז אני הסברתי למה זה באמת לא עוזר. והוא אמר, אני סולח. העניין הוא כי מכילה צריך להיות בלב שלם. אתה יכול להגיד אתה מוכל, אבל אדם הוא רק בן אדם. יש כפעילה בלב, אי אפשר, הרי הלב והתניה מסביר, לא תלוי בבחירת האדם. צדיקים ליבם ברשותם, אבל רוב האנשים, גם הבינוני, ליבו לא ברשותו. מחשבה, דיבור, מעשה כן, אבל לא הרגשות. אני יכול להגיד, אני מוכל, אבל בתוך תוכו יש לי איזשהו כפעילה. אז מטבע הדברים, אם הוא בא להיכנע, כשתיחה, אתה באמת סולח לו בלב שלנו. לפני שהוא לא עושה את זה, גם אם תגיד, אני מוכל מיליון פעם, זה לא מכילה באמת. ולכן זה מאוד מסוכן בין אדם לחברו. כתוב שנגעו כבוד זה בזה. אני אגיד, אני כל הזמן מתפלל שזה לא יזיק, לא חס ושלום. אבל אני יודע שזה חכמי שמיים שזה לא יזיק. ולכן אני שולח כל הזמן, לא מכיוון, אני יכול לקבל מאהבה והכל, אבל אני יודע שהצדיקים היו תמיד שולחים לאנשים. למה? כי לא, הם היו יכולים לא להתייחס, אבל יודעים שזה יכול להזיק. ולכן שולחים לאנשים, תעשית משהו, למה? שתבוא לבקש סליחה. זה לא רק עניין לבקש סליחה, הם ממשיכים. במקום, תבוא, תגיד, סליחה, בוא נחזיר את השיעור, ממשיכים הלאה, ללכלך, וזה, אתה מבין? אני לא יודע, אולי ללכלכו לפני 3 שנים, אני לא יודע. אבל הוא זוכר את זה, לך תדע. זה היה לי דברים מוזרים פה, אתה מבין? אני הבנתי שמשהו פה. כל בסדר. אני אעשה את שלי. לא מאמין שעכשיו עוד ממשיכים לדבר על זה. אחרי 3 שנים. לא יודע. אתה יודע, לא צריך להמשיך לדבר. מלכלכים, ואם אתה לא מנקה את זה, זה נשאר. לא צריך להמשיך. אוקיי, הכל בסדר. מה הלימוד? מה הלימוד? פרשת, מה? השאלה שלה עכשיו. אם אתה אומר שיש לך משהו בלב, ואתה לא אומר סליחה מכל הלב, אז עדיף אולי לא להגיד סליחה. אני אומר, שואל, אני שואל. לא, אבל שמבקשים, זה מה שהסברתי לך, שמטבע הדברים שהוא בא בבקש סליחה, אז אתה כן סולח לו בלב שלם. אחרת, גם אם אתה אומר אני סולח, אתה אומר לעצמך, אתה אומר בקריאת שמע של המיטה, הרי אני מוכל לכל מי שהכניס וקנית. זה לא מכילה באמת, אבל כשהוא בא לשבת איתך, אז זה נהיה באמת סולחה. אבל כשהוא לא בא לשבת איתך, גם אם אתה אומר בינך לבין קונך שאני סולח, אז זה לא סליחה באמת. כדאי, יש לך קפידה. על זה מקבלים עונש? יש בן אדם. אני שואל, באמת שואל. לא מדבר עכשיו על המקרה הזה של לימוד. יש בן אדם שהיית חבר שלו, והגיע הזמן שאתה רואה שזה כבר לא מתאים, ואתה רוצה איזה צד אחד אחורה. יש בעיה עם זה? זה לא, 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 שלום, לא, זה לא בדיוק. זה לא, זה נתת הדוגמה שזה לא קשור לעניין. כי אם הרב היה מוצר שיעור ופיטלת לו את השיעור, מקבלים עונש על זה. כן, בטוח. בטוח שמקבלים עונש על זה, וגם, אתה יודע מה, גם אם הרב סולח זה לא עוזר, כי אתה ביטלת תורת הרבים. לא קשור. בטח ש...
ובכגון דה כתוב בגמרא תלמיד חכם שאינו נוקם בנטר כנחש שאינו תלמיד חכם, כי הכוונה בדברים שקשור לתורה. היה לי רבנים, הייתי רואה כל הזמן, שאם היו פוגעים בדברים כאלה, זה לא הלכה לה. לא, סולחים כן, אם אתה בא לבקש סליחה, ואתה אומר, יאללה, נעשה, נחזיר את הכל, עד הרבה, אני לא, איזה שאני אסלח. אבל אחרת, גם אם אני אגיד אני סולח, אני לא יכול להגיד לך שזה לא כואב לי, כי בוודאי שזה כואב. או שהיה לי עוד דברים כאלה פה, כמו, מצד שני, יש לי פה הרבה יותר שיעורים מפעם. כי השם פה, סוגר פה ופותח שם. אבל עדיין, היה לי בבני עקיבא, שאני ידעתי שהיה לי, הייתי נותן להם, בליל שבת, ואני לא רוצה להגיד פה שמות, לוין, לא רוצה להגיד, איך שזה הגיע, אני לא אגיד שמות עכשיו, וזה, ועוד מישהו, זה הכל קינה, וזה, כל הדברים האלה, אתה מבין? אוקיי, הכל בסדר, עזוב. פרשת אמור, אמור ואמרת. ידוע מה שדרשו חז"ל, ליישב כפל לשון אמור ואמרת. רש"י מביא שזה להזהיר גדולים על הקטנים, כתוב אמור ואמרת. במדרש כתוב משהו אחר, הזכרתי זה באוהל אסתר עכשיו, לפני שעה. נותן שם שיעורים. כן, לכן אמר לך, אז אני אפתח מקום אחר. קבוע, קבוע, אתה נותן שם. זה היה הרב אבי שהיה נותן עד עכשיו. ואני הייתי מחליף אותו בתקופה הראשונה של החורף שלא מספיק להגיע, הייתי מחליף. עכשיו זה נהיה פתאום שהתימנים השניים פתחו בית כנסת והוא נותן שיעור שם, אז הוא כבר לא יכול להגיע לו לסתר. בשבילים שאני פה מבקשים מה איתו. בשבת? לא, לא, כל יום, במלחל ערבית. תראה איזה יופי. אני אומר לך, בפול אני נותן יותר, כי יש לי בכולל, יש לי זה. לא, בפול יש לי יותר שיעורים. שחרר. אני משחרר, אבל זה... לא, זה לא נעים, מה שעבדת, אבל אני אומר ככה, זה נראו כבונות. אני כבר שכחתי מזה, מה שהיה לי אתמול, זה כאב לי. למה שזה לא כואב לי? אז אני יכול לא לספר על זה, לא לדבר איתך על זה, אבל אני אחזיק בבטן זה יותר טוב? לא, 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 לדבר, לפרוק, לפרוק. לא, אני אומר, כן, נכון, אני מבין את ההרגשה, זו הרגשה נוראית. זו הרגשה נוראית, אבל זה... מה המצב? ברוך השם. לא ראיתי אותך חודש, לא ראיתי אותך. מה לעשות, בין הזמנים. אז מה בין הזמן? אתה היית בא ולומד איתנו. חזר אלינו כמו גדול. נכון, נכון. אז כתוב פה אמור ואמרת, אז רש"י אומר מה זה כפל לשון אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. אבל מה המדרש אומר משהו אחר, אומר, עדיין דכתיב בגזר התאירין שאלתה, וממה קדישין, וגזר התאירין פתגמה, וממה קדישין שאלתה. אומר, למלאכים מספיק להגיד פעם אחת. כך כתוב במדרש על הפסוק הזה. כי המלאכים שאין להם יצר רע, מספיק להגיד להם פעם אחת. אבל אנחנו שיש להם יצר רע, צריך להגיד עוד פעם ועוד פעם, ואולי, אולי, הלוואי יעמדו בשתי אמירות. לכן כתוב אמור ואמרת, זה שאמרת, תגיד עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז על דרך, ואפשר עוד על דרך מה מחזל, משל לחולה שנכנס אצלו רופא, אמר לו אל תאכל צונן, בא אחד אמר לו אל תאכל צונן, שלא תמות כדי שמת פלוני, זה זרזו יותר מן הראשון. זה רש"י מביא את זה בפרשת אחרי. פרשת אחרי, רש"י מביא את זה. מה כתוב שם? וידע ברש"י אל משה אחרי מות שני בני אהרון, בקרבתם בפני השם בימותו, ויאמר השם אל משה דבר אל אהרון אחיך וליבוא בכל עת אל הקודש. אז מה כתוב הידע, מה זה, מה כתוב בפסוק הראשון, מה הוא דיבר איתו, לא כתוב. אז בפשטות זה התאריך. שלא תחשוב מתי הוא דיבר הדיבור הזה, שאל יבוא בכל עת אל הקודש, אחרי מות שני בני אהרון, כי כתוב כבר אחרי מות שני בני אהרון, בתחילת, שזה היה פרשת שמיני, כתוב עוד דברים. דברים על מחלות אסורות, מה שאסור לאכול וזה, אבל לכן הוא מדייק פה שאין מוקדם או מאוחר בתורה, זה מה שאני חשבתי. הדיבור הזה שדבר על אהרון אחיך היה ישר אחרי מות שני בני אהרון. זה פשוט מה שאני חשבתי. אבל חז"ל מבינים משהו אחר, וחז"ל מבינים, וידבר השם אל משה אחרי מות שני... סודה, סודה. אוקיי, אוקיי, תודה. סוד השם. חז"ל מבינים ככה, רש"י מביא את זה, שוידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, זה לא תאריך, זה לא עיתוי. מתי השם דיבר את, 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 את הפסוק השני, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אחרי מות שני בני אהרון זה דיבור כשלעצמו. וידע ברא של משה מה הוא דיבר? אחרי מות שני בני אהרון מקרבתם לפני השם וימותו. אחרי זה הפסוק השני זה עוד משהו, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אז מה זה הדיבור הראשון הזה? אומר, אתה רואה? אז אומר, הרופא אומר לו, אל תעשן סיגריות. זה בסדר, אבל יש, תודה רבה, אבל יש רופא יותר טוב
שאומר לו אל תעשן סיגריות ולא תמות כדרך הפלוני הזה שהיה מעשן באמת בגיל צעיר. אז זה זרזו יותר מן הראשון. זה מה שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה לאיים ככה, תראה, הצדיקים הכי גדולים, נדב אביהו, צדיקים יותר גדולים ממשה ואהרון, אבל שגם בדת אסור יותר מדי להתקרב, גם בדת, אל תהיה צדיק הרבה, וקרבתם כאילו יותר מדי לפני השם בימותו, אז אל יבוא וקולט על הקודש. אז אחרי מות זה לא התורה כותבת את העיתוי, אחרי מות זה הדיבור של הקדוש ברוך הוא. בא לזרז, אומר, האיום הזה גם צריך לפעמים. זה מה שהוא מביא פה, הרבה ממחן זה... זה סיפור מדהים ששמעתי, אולי אתה מכיר אותו. הוא חתר בעולם שהכל נהיה בדברו. אמן, אני חייב לספר לך אותו. היום היה יורצת של רבנדל מביטפסק. כן, אמרת לי. נו. סיפור מדהים, סיפור מדהים. הרי בשבוע שעבר כתוב על העניין של קעקוע. לא תעשה קעקוע. סיפור אמיתי בחיפה. אתה עוד חייב לי סיפור של ההשתלשלות, ההיסטוריה שלך, וזה... אתה מדבר על זה שנה, שנתיים. אם אתה לא רוצה שיהיה ביוטיוב, תספר לי פעם אחד, תספר לי סתם כך, אבל אני רוצה לשמוע את זה. בקיצור, הגיע הבעל צובה, והוא היה עם קעקוע פה, מאוד התבייש בזה, מאוד התבייש בזה. הרי במקווה תמיד קעקועים, זה לא נעים להם. היה במקווה, הוא היה הולך לקיר. מסכן. היה הולך לקיר ושלא יראו אותו, את הקעקוע, וזה יום אחד, סיפור אמיתי, הוא מעד, נפל. וכולו נהיה לבן, לא בגלל המידע. כי ראו את זה. שלא יראו את זה, שראו את זה. אתה לא מאמין מה היה. היה בוויז'ניץ שם, היה זקן אחד. אתה ראית את זה שאתה שמעת? מספר, מספר. מספר, אוקיי. לוקח אותו האיש, הזקן מוויז'ניץ, לוקח אותו ככה את הבעל תשובה, מראה לו פה את הזה של המספרים, אומר לי. גם אני יש לי קעקוע. גם אני עברתי, גם אני, זה העבר שלנו. תצא מהמקרה. חיזק אותו. חיזק אותו. וואו. יש יהודים צדיקים? איזה... אשרי משכיל על דעת. אתה מכיר ויז'נס בחיפה. אתה... ויז'נס בחיפה, בצר ויז'נס. בחיפה. כן, בכל מקרה, לפעמים צריך לאיים גם כן. ודווקא זה מזרז לפעמים, שאומרים לו, אל תעמוד כדרך שמת פלוני. אוקיי, אז הוא מביא את זה פה, אברהם חיים, ואומר, ולזה גם שיבח, כאן שיבח הכתוב להזהירם במצוות המיוחדת להן, שלשאר בני ישראל אין עשו בזה. הזכיר להם תחילה עניין בני אהרון מה שקרה להם כאשר לא שמרו את פי השם, אף שהיה גדולים מאוד יותר משה ואהרון. עכשיו, כמו מה מחזל בתורת כהנים, הוא בא בראשי פרשת שמיני, מה משה רבנו אומר, שהקדוש ברוך אמר בקרובה יקדש. אז יודע הייתי שהתקדש הבית במיודעיו של מקום. אבל לא חשבתי, או בי, או אני אמות, או אתה תמות. עכשיו אני רואה שהם גדולים יותר ממני וממך. אתה יודע מה אני מרגיש עכשיו? שמה שעברת אתמול, יפתח לך דברים אם תשתוק. אם תלוי, לא, זה שאתה מספר לי בסדר. כן. אבל תיקח את זה, כן, לא לעשות לא... כלום, לא עושה כלום. לא עושה כלום, חד ושלום. זה יפתח לך את זה. לא יודע למה אני מרגיש את זה, למה אני מרגיש את זה, אני לא יודע מאיפה זה בא לי. אוקיי, שזה יפתח לך דברים. כמו שדיברנו, שהיו באים ו... עברת ביזיון, עברת ביזיון. עברת ביזיון. אני מקווה. וכמה אנשים היום מתפללים על ביזיון הזה. כן. היום אתה, עכשיו אתה מבין את זה. הולך עם זה למעלה. עבד וידום אהרון. וידום אהרון אמר, בסדר, אתה תוציא לי שלא שר לבטן, זה בסדר. כן, גם החפץ חיים אומר שמותר לבן אדם... חשוב, חשוב. בן אדם אחד שיהיה לו איש סוד, שמספר לו את הכל וזה לא לשון הרע, כי אדם לא יכול להחזיק בבטן. חפץ חיים אומר את זה. אבל עכשיו אם אתה לוקח את זה, ואומר שלום יפה. לא חס ושלום, אני רק רוצה חדש ממנו קקה, הפוך, ביתר סתר, לא, עזוב את הלימוד, עכשיו זה לא יודע, לא לימוד, כן לימוד, ביתר סתר להיר פנים, לבוא, הכל מסתדר, בצורה הכי טובה, אבל פה נפלת פה על משהו, הגאון וילנא אומר, אני חושב שהגאון וילנא אומר, אני יושב בחדר ולומד כל הזמן, אני לא צדיק, החברותא שלו, תבזה אותי, מי זה היה? תבזה אותי, כי אני לא אצא החוצה שיבוזו אותי אנשים. כי אני לומד כל היום, אני לא יודע אם זה במינה או מישהו אחר, אבל איזה כוח, רבי נחמן כותב את זה, המון ביזיון של אנשים, כולם, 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 אני חושב, ספרי המוסר, זה דבר גבוה מעל גבוה, גבוה מעל גבוה, וידום, אומר הפעם הרם, וידום הארום, מה זה וידום הארום? עלה אדם לראש, ואתה שותק. וואה, עכשיו בלילה זה תפארת שבתפארת. כן, זה בזמן. זה רחמים של רחמים. וואי, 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 וואי. וואה.
תברך באמת מריאם ליבה, אמרתי לך שהוספתי מריאם ליבה בת גולדה שיינדל. מריאם, מעניין. ומשה אריה בן גולדה שיינדל, מריאם ליבה בת גולדה שיינדל, שיזכו להתחזק ברוחניות וגשמיות, רפואת הגוף והנפש וזיווג עגום בקרוב. מרי, קראו לה מרי, לבת של, של מנחם, והחליף, אמרו לה להחליף, מרי זה מר. אז מריאם זה גם כנת הסיפור. לכן, הסבתא שלי קראו לה מריאם. אז באמת, איזה רב אמר לי, אמר לי, למה נתת השם מריאם? אמרתי שבאמת הסבתא קראו מריאם. אז הוא אומר, בשביל זה, אז תוסיף את א' באמת. מעניין, אבא שלי קראו לו אריה, לאו. כשהוא בא לארץ, גיל 13, זה היה לאו, לא היה אריה. בא לארץ, קראו לאריה. לפני סוף מימיו, הוא אמר, אני מחזיר את השם של אריה לאו. אמר לי הרב לוי, תכתבו את זה ב... אני למה, אני לא עשיתי את זה, רק אני קובע. תכתבו את זה במצבה, אריה לאו, תוסיפו את השם, זה חשוב. הוא אמר ככה, כן. אבל אני למה, אני מתווכח עם משפחה, זה לא סיפור. אתה לא בא לבית. לא בא לבית, לא. אבל לפחות שאתה אומר בהזכרה, תגיד ככה. תעשה את התפילות והכל, תגיד את השם הזה. אני לא, עכשיו אתה מלמד אותי, כי זה מעניין. גם אם זה לא כתוב במצב, לפחות תגיד את זה בהשקעות. אני אעשה שתי משהו, בוא אתה משלומו. מה יש לשתות? לא יודע, קפה, תה, לא יודע, מה שבא לך. כן, אנחנו סליחה שככה יצאנו. אז אומר, עכשיו אני רואה שהם גדולים ממני וממך. והיו בני אהרון ממש, שזכות אבותם מסייעתם, וכל זה לא הועיל להם, ונתחייבו בנפשם כשנכנסו למקדש פורי ראש, נכנסו בלי כיפה. אז לא היה הלכה שצריך ל... לא, זה לא היה הכוונה. זה היה, אני חושב שזה... זה השם. מה? זה בלי כיפה הכוונה? לא, לא חושב. אני חושב שזה גילוי ראש. שלא, שיהיה שתום. אני חושב שזה שתייה. כתוב פורי ראש או שטויי יין. צריך באמת לבדוק מה זה פורי ראש, מה הכוונה בלי... כי אז לא היה לך שצריך ללכת כיפה. אבל הכהן כן היה צריך להיכנס. צריך לבדוק. או שטויי יין. כמה מחזל שם. אז למה? כי תומת מקדש וקדשיו חמור מאוד בעיניו יתברך. עוד פעם, עוד פעם, כמעט תומת? מקדש וקדשיו. חמור מאוד, ומהם יראו שאר אחים הכהנים הקטנים ורקם לשמור דרך השם נמצאת הללו כנפשם בזה. אני אסביר את זה אחר כך, אני רק רוצה לסיים את המשפט שלו. ולזה אמר כתוב תחילה אמור לכהנים בני אהרון, פירוש תחילה תזק אליהם עניין בני אהרון ותשקרם. ואחר כך אמרת להם לנפש לאיתם הבא מאב. ובזה תהיה הזרה גדולה עליהם שלמות כבני אהרון. הוא מסביר, זה ממש מאוד יפה בפשט. הוא אומר, מה זה כפל לשון, אמור על הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם? אז אומר פירוש יפה. אתה יודע, ואמרת עליהם, זה הכוונה לכהנים. אמור על הכהנים, לא, אמור על הכהנים, מה תגיד להם? בני אהרון. תראו מי לנו גדול מנדב ואביו של בני אהרון. והקדוש ברוך הפוך מדקדק עם הצדקים כחוט השערה, מכיוון שלא נזהרו בעניין תאום. תומת מקדש וקדשיו בעניין כל הדברים, לא, שקורבתם לפני השם, זה לא היה תומה. אבל מכיוון שלא נזהרו בכל הזה, אם זה פורי ראש או שטויי יין, או בכל מקרה בפשט, שהקטירו עד שרה, אז הקדוש ברוך הוא לא ויתר להם וימותו, ואם ברזים נפלה שלבת, מה יעשו זה ויקיר? אז לפי מה שהוא אומר, זה באמת שתי אמירות. דבר ראשון, אמור לכהנים, מה תגיד להם? בני אהרון, ספר להם את הסיפור של נדב אביהו, ואם הקדוש ברוך הוא לצדיקים כאלה לא ויתר על איזה משהו פגם דק, אז מכל שכן, מה יעשו זווי הקיר? אחרי זה ואמרת להם מה שצריך להגיד לנפש להתאמה במעב. כי מכל שכן תומת מקדש וקדשיו, אצלהם זה לא היה תומה. אצלהם זה לא היה תומה, זה היה... קצת פגם שלא היה מספיק יירה, יותר אהבה, חסר יירה, עניין של יין, שמחה, לא היה מספיק כבוד, היה יותר מדי אהבה, ואותו דבר פורי ראש, כי הכיסוי ראש זה עניין של שירת שמיים. נכון. היה חסר להם, היה להם כל כך אהבה, חסר להם טיפה יירה, היה צריך קצת יותר יירה. התחיל מהמידה. כן, או בקרובתם לפני, זה כל העניין בקרובתם לפני השם, שהרגישו יותר מדי קרוב, יותר חברותה כזה. אז מכל שכן שאתם תיכנסו בתומה חס ושלום, איך השם יקפיד עליכם חס ושלום. זה מאוד יפה בפשט. יפה. עכשיו הוא אומר, ואולי יאומה זה במה מחזה למו ואמרת לאז הגדולים על הקטנים שלאחור היה להם לומר שיזיר גדולים את הקטנים. אכן יכוונו שהקטנים יזהרו בדבר עבור מה שקרה לגדולים, וזה לאז הגדולים על הקטנים, שיזהיר במקרה הגדולים על הקטנים, שישמעו את המשם שלא יקרה למקומתם, והכל כי מצוות המקדש חמור בעיניו יתברך ביותר ויותר, ויענה שהגדולים, ומכל שכן הקטנים חס ושלום.
אומר ככה, אומר שיכול להיות שזה הכוונה של רש"י וחז"ל שאומרים להזהיר גדולים על הקטנים. אנחנו עד עכשיו עשינו שלוש פירושים, למה כתוב פעמיים אמירה. פירוש של רש"י בשם חז"ל להזהיר גדולים על הקטנים, שאמירה אחת זה באמת, לגדולים, והאמירה השנייה לקטנים. זאת אומרת, מה זה הגדולים ומה זה הקטנים? שגם הקטנים צריכים להיזהר. כנראה. שגם קטנים שמדאורייתא בדרך כלל הם לא מחויבים לפני הבא מצווה, אבל כנראה צריך לבדוק את זה. אולי בעניין של טומאה וטהרה זה גם שייך עליהם. כי נכון, אתה לא חייב לקיים את המצוות, אבל כשאתה נכנס לבית המקדש, יכול להיות שזה הכוונה. אז שהגדולים צריכים, אבל בעניין הזה יש הגדולים גם כן, יש פה שתי אמירות. אמירה אחת בשבילהם שיש להם שהם צריכים להיזהר, אבל יש להם עוד דבר שיש להם אחריות על הקטנים גם כן. אז זה פירוש אחד של רש"י. הפירוש השני, מה ש... למי יש אחריות? הגדולים, יש להם אחריות על הקטנים גם. מה זה הקטנים אם יש הגדולים? אז יכול להיות בזה שני פירושים. אתה מדבר על כהן גדול שנכנס פעם בשנה לבית... לא הכוונה הכהן הגדול. הגדול מעל גיל בר מצווה. שיש לו אחריות על הקטנים, או שהכוונה הגדולים הרבנים, שיש להם אחריות על הקטנים, על המון עם. אבל אם אני לוקח את העניין של נדב ואביהו, שנכנסו לקודש הקודשים, ופה העניין, אבל לא כל אחד נכנס לקודש הקודשים, רק כהן גדול פעם בשנה נכנס לקודש הקודשים. בסדר, אבל אתה רואה כל אחד שהוא עושה מה שמתקרב ואיפה שאסור לו, זה אותו רעיון. אז עכשיו, אז פירוש אחד, למה נכפל פה אמור ואמרת, אז מראה שהיא מביא מחזל להזיר גדולים על הקטנים. או שהכוונה גדולים אחרי גיל בר מצווה, שפה במקרה הזה צריך להזיר גם את הקטנים לפני גיל בר מצווה. או שהכוונה גדולים הרבנים, שיש להם אחריות על העם גם כן, על הכהנים הרגילים שזה. ואחרי זה יש הפירוש של מה שחזל אומרים, אמור ואמרת, שתגיד עוד הפעם ועוד הפעם, בלוואי יעמדו בשתי אמירות, כן? שזה לא מספיק להגיד פעם אחת, להגיד עוד הפעם ועוד הפעם. ואחרי זה יש הפירוש השלישי של אביר ממחיים, אמור לכהנים, תספר למה סיפור של בני אהרון. אבל עכשיו מנסה אביר ממחיים לקחת את הפירוש שלו, ולהכניס את זה בתוך הפירוש שרש"י מביא מחזל, להזהיר גדולים על הקטנים, להזהיר גדולים על הקטנים, שזאת הכוונה. שהכוונה תגיד לקטנים, הכהנים הרגילים, תספר למה סיפור של הגדולים מה שקרה. ואם לגדולים כאלה השם לא ויתר, אז בוודאי שלא יוותר לכם. אז עכשיו הוא המיס את זה בתוך הפירוש של רש"י. שזה לא עוד פירוש. למרות, שמדקדקים גדולים יותר מה שהם קטנים. מצד שני אתה יכול להגיד, אז באמת יש פה קושיה. אתה שאלת שאלה טובה, ואני גם חשבתי על זה. אתה אומר להם, מה אתה אומר להם? אתה אומר להם, תגיד להם, אם בני אהרון הצדיקים האלה השם לא ויתר, אם בארזים נפלה שלהבת כמו שחז"ל אומרים, מה יעשו את זה ויקיר? בוודאי של האנשים הקטנים הוא לא יוותר. מצד שני אפשר להגיד הפוך, הפוך, הפוך. כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, קחו את הסערה, אבל אולי לנו הוא כן יוותר. זה קושיה. אני גם חשבתי על זה. אז התירוץ הוא צריך להיות ככה. יש דברים, יש שני דינים. יש דבר שזה האדם הרגיל, זה לא עבירה. דיברת על זה באוהל אסתר, על קדש עצמך ומותר לך, כל מיני דברים שמאדם, בשביל אדם הרגיל זה לא עבירה. על זה אומרים הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. נכון, בשביל אדם רגיל זה לא עבירה, בשבילך זה כן עבירה. נגיד, נתתי כל מיני דוגמאות. אדם הרגיל מוריד את הזקן בלי תר, זה בסדר. מעיקר הדין מותר. אבל שהרב יבוא לבית הכנסת בלי זקן, זה לא יפה. נתתי להם דוגמאות, כל מיני דוגמאות. שבן אדם רגיל יש לו כלב, אז אוקיי. אבל שהרב מסתובב עם כלב, זה לא יפה. יש דברים, זה נקרא הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, קחו את השערה. דברים שבעיקר הדין זה לא בעיה. ולאדם הרגיל לא יניש אותו על זה. אבל מהאדם הגדול מצפים משהו אחר. אבל אנחנו לא מדברים פה על זה. אנחנו מדברים על עבירות שזה באמת עבירות ממש, ולכולם אסור להם. בעניין הזה אני לא אגיד שמענישים לצדיקים יותר. פה זה הפוך. הפוך, לצדיקים יש מצב, נכון הוא עושה, נכון הוא עשה עבירה, אבל יש לה הרבה כיסוי, הרבה מצוות שהוא עושה. ופה יכול להיות שיש מצב הפוך. שהאדם הפשוט צריך להעניש אותו יותר. כי הוא לפחות, יש לו גם כמצוות במקום זה. אבל אתה, רק זה מה שיש לך. ולכן יש סברה להגיד שהאדם הרגיל צריך להעניש אותו יותר. ועל זה אומרים באמת הפוך.
אם לא ויתרתי לצדיקים, בוודאי שאני לא אבטר לך. כי זה באמת, לא על זה נאמר הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. זה מה שצריך להסביר. כי אחרת אין לזה פירוש באמת. למשל, חז"ל אומרים, יישא השם פניו אליך. רש"י מביא את הפירוש, רש"י מפרש, יישא השם פניו אליך, יכבוש את כעסו. אבל חז"ל כן מפרשים את זה כפשוטו, שיישא פנים, כאילו יוותר לך. לא מוותר. או, או, צריך, צריך להבין את זה. אבל חז"ל כן מפרשים ככה. יישא השם פניו אליך, כמו שכתוב, לא, לא תת... השם לא נושא פנים. לא נעשה פנים. פה כתוב כן נעשה פנים. כאילו מכיוון שאתה יהודי זה בסדר. אליך ולא לאומות העולם. אז הוא שואל וכי מעשו פנים יש בדבר? איפה יושר? מכיוון שאני יהודי שאני הבן שלו. אז מחזן ש... כי השם שזה לא נגד היושר. שמבטר לנו ולא לגויים. למה? כי הוא אומר אנחנו, הקדוש ברוך אמר לנו, אנחנו גם נשים פנים. הקדוש ברוך אמר לנו רק ואכלת וסבת וברכת, ואנחנו מחמירים בכזית וכבצה אפילו אם אנחנו לא שבעים. אז זה היושר, אם אני עושה לפנים משורת הדין, גם הוא עושה לפנים משורת הדין. הוא לא מוותר, זה לא נקרא ויתור, יש בזה פר. גם, שאני עושה גם מתי שאני לא צריך, אני עושה, גם הוא עושה מה שהוא לא צריך. אז זה יכול להיות, הבן אדם הרגיל שהוא לא עושה רק מה שצריך, אז אין טעם לוותר לו. אבל הצדיק מצד שני שהוא עושה הרבה חסידות, אז כמו שכתוב, מעביר עמידותיו, מעביר מן כל פשעיו, מי שעושה לפנים משורת הדין, אז יש גם מקום להגיד שהקדוש ברוך הוא יוותר לו. אז על זה הוא אומר, ואם כל זה הוא לא ויתר, בדברים חמורים כאלה, בקרבתם לפני השם, הוא לא ויתר, אז מכל שקט שלכם הוא לא יוותר. אוקיי, אוקיי. ולזה אמר, לנפש לא יטמע בעמיו, ולא אמר למת לא יטמע, תגיד למת, מה זה לנפש לא יטמע? וחז"ל אמרו לרבות דם, אפילו שרק נהגה אסור לגעת בדם, או זה אפילו רביעי דם שמטמא באוהל המת, ולדברנו ציווה עליהם לומר, לצד גדולת קדושתם, לנפש של עצמה לא יטמעו בעמיו, כלומר גם בדברים שמותר לעמיו, שלא יזהרו ישראל על זה, אבל הוא צריך להיזהר ביותר ויותר, כי שפתי כהן ישמעו דעת, גם בדברים שמותר לישראל, קרבה בין הכתוב מצוות יתרות כמאמר חז"ל, כי כל דבר שיהיה יותר זך ונקי, תתפוס בנקל מהחכמים ביותר ויותר, וכן נפש הכהנים, לפי שהם זעקים ומהירים ביותר, תמו יותר בדבר מנתרים. למה באמת אסר לכהנים דברים מה שלא אסר לאנשים רגילים? כי מצד גדולת נשמתם, כל דבר קטן זה פוגם. אז לכן זה מה, לנפש, מה זה לנפש? אתה יודע, בין המחרים זה ממש בפשט, זה גם יפה. לנפש, מכיוון שהנפשות שלכם, הנשמות שלכם יותר גבוהות, לכן כל דבר קטן זה פוגם, לכן אתה צריך להיזהר יותר. לנפש לא יטמע בעמיו. בעמיו, מה שהעמך, בן אדם הרגיל מותר, לך זה אסור. דיברתי על זה, זה לא רק טומאה וטהרה, זה כל מיני דברים של אדם הרגיל זה מותר, אבל אדם יותר חשוב צריך להיזהר ביותר. דיברתי על זה הרבה. אתה רוצה ללכת כה בטח, אתה כה בטח עייף. אבל אם אתה רוצה, אני אגיד משהו קטן, מה שקשור לעניין של נדב ואביהו, באמת, באמת נדב, זה העניין שלך. יש פה דבר גדול, מה זה באמת? יש פה עניין, פרשת אחרי, פרשת שמיני, פרשת אחרי, אבל הוא הזכיר את זה, אז אני אדבר עוד קצת. על מה הם מתו? בתורה כתוב, בקרובתם לפני השם בימות. מה הפשט לאחורה? שהביאו קטורת נדבה. אש זרה שלא ציווה השם, קטורת נדבה. ובדרך כלל קטורת אין כזה, יש קורבנות נדבה. קטורת בדרך כלל אין כזה דבר קטורת נדבה. אז צריך להיות אשר ציווה השם, זה לא היה ציווי. בדרך כלל אין בקטורת נדבה. קטורת מדוד, הכל מדוד בקטורת. כן. אז זה לאחורה הכוונה, בקרובתם לפני השם בימות. יש פייס, מי שעושה את הקטורת. נכון, זה לא פשוט. או שנכנסו באמת, התקרבו למקום שעשו. אבל זה הכל מה שכתוב בתורה. חז"ל באים בדברים חדשים. למה מתו בני אהרון? אחד אומר פורי ראש נכנסו, שטויי יין נכנסו, אחד אומר שלא נשאו נשים, שלא התחתנו, כל מיני דברים. אז כולם שואלים, הרי בתורה כתוב בפירוש משהו אחר, מה אתה בא פה לפנטז דברים חדשים? כתוב בתורה בפירוש על מה מתו. אז הרי חזר לכל ברוח הקודש שלא מדברים סתם.
אז יש בזה כמה מהלכים שאני מדבר על זה תמיד. קודם כל, יש, ועוד דבר בכלל כתוב בקרובה יקדש, שזה בכלל היה בתוכנית. הכל זה לא עבירות, זה הכל בדרך נורא לילה, לא היה להם בחירה, זה היה חייב להיות ככה. זה לא עבירה באמת, זה כאילו עבירה, זה בדרך נורא לילה, לא היה להם בחירה. הקדוש ברוך הוא בפירוש אמר, נכון, עם כל הדברים, עם שמן המשחה, וכל הקורבנות של שבעת ימי המילואים, ויום השמיני והכל, אבל בסופו של דבר ונקדש בכבודי, מה שיעשה את הקדושה בכבודי, בפשטות הכוונה שאני ירד פה, אבל חז"ל דורשים אל תקרי בכבודי, אלא במכובדי, שיתקדש הבית במיודעה של מקום. הולך להיות פה איזה פיצוץ, כמו שהיה ל"ג בעומר שנה שעברה השם ישמו, וזה יביא את הקדושה. אז זה בכלל לא עבירות. אז איך מסתדר כל הדברים ביחד? העבירה שכתוב בתורה, והעבירות שאומרים חז"ל, ובכלל הסיפור האחר בקרובה יקדש, זה בכלל לא קשור לעבירות. בקרובה יקדש. אבל פה צריך ליישר הדורים איך שהכל מסתדר ביחד. אני מסביר את זה תמיד ככה. שתמיד, תמיד באמת, קודם כל, אז אדם באמת נכון, אבל איך טעו? היה להם טעות. הרי הם רצו לעשות נחת רוח. היה להם טעות, נגיד, שחשבו שמותר להקטיר קטורת מדבר. אבל למה אתה צריך להביא קורבן מתי שעושה משהו בשוגג? הרי זה היה שוגג. כי לא היה לו סייעתא דשמיא, אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלל לצדיקים. מעבירות קטנות במזיד מגיעים לעבירות גדולות בשוגג. זאת אומרת, נכון, אבל למה לא היה לו סייעתא דשמיא לכוון אל האמת ולהבין שאי אפשר להביא קטורת מדבר? על זה אומרים חז"ל, איך הגיעו לטעות הזה? על זה אומרים כל מיני עבירות. שבגלל זה לא היה להם כאילו סייעתא דשמיא לכוון אל האמת ולהאמין שאי אפשר להביא קטורת מדבר. זה מהלך אחד מה שהיה לי. ועוד דבר באמת, זה עוד מהלך שחשבתי, שהרי באותו יום, זה היה שמיני למילואים ראש חודש ניסן, 10 עטרות נטל היום הזה, כן? באותו יום, תבדוק, נכון, בדרך כלל אי אפשר להביא קטורת מדבר. אבל באותו יום היה גם כן חנוכת הנשיאים התחיל ביום הזה, נחשם בן המנדב הביא ביום הזה, תסתכל מה כתוב שם, אחד מהדברים זה היה קטורת. אז נכון, הביא את כל הדברים, וחיכה להוראה, לאישור מה קדוש ברוך הוא. משה רבנו הלך לשאול, הנשיאים רוצים להביא ככה וככה, אם הם יכולים להביא, ובלי אישור לא, זה הקדוש ברוך הוא נתן אישור. אפשר. גם כן אחד הדברים כתוב שהוראו הלכה בפני רבן, אוקיי. אז משה רבנו קיבל, אבל הם קיבלו אישור. וזו הוראת שעה, בדרך כלל אין קטורת מדבר, אבל במקרה הזה ראש חודש ניסן ועד י' ב' ניסן, חנוכת הנשיאים, היה אישור שאפשר להביא קטורת מדבר. אז למה נדב ואביו לא קיבלו אישור? זה מה שהסברתי. אז נכון אפשר להגיד, כי אם היה מבקש, מחכה לאישור, כן היה מקבל. אבל בלי אישור, זה הבעיה שעשה את זה בלי אישור. אבל גם כן באמת, אז מה? הרי אם הקדוש ברוך הוא בימים האלה, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, לא היה אכפת לו, אז היה צריך לוותר עליהם גם כן. הרי עכשיו אתה כן מקבל קטורת מדבר. אז על זה אומרים, בגלל העבירות, על זה אומרים לך, בגלל העבירות שלהם, כאילו עבירות, אנשים גדולים, אבל כאילו עבירות, בגלל זה לא נתנו למישהו. אבל זה, אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיע לנקודה אחת, אז מה זה בקרוב הקדש? אז שיש פה כל עבירות, או של התורה, או עבירות של חז"ל, אז מה הכוונה בקרובה יקדש? אתה אומר שממילא היו צריכים למות, כי בקרובה יקדש ונקדש בכבודי, אל תקרא בכבודי אלא במכובדי. עתיד הבית שיתקדש במיודעיו של מקום, אומר משה רבנו. ידעתי מזה, זה היה לפני זה. ידעתי מזה, הקדוש אמר לי בפירוש הולך לקרות פה משהו. רק אני חשבתי שזה יקרה איתי או איתך, ועכשיו אני רואה שהם גדולים יותר ממני וממך. אז אם כן, מה כתוב בתורה עבירה, וחז"ל אומרים עבירות, מתי שזה לא קשור בכלל לעבירות בכלל, היה ממילא צריך להיות ככה. אז הסברתי ככה. אם לא היה שום עבירות, כן? ופתאום, נדב ואביהו מתים. אז זה לא קידוש השם, זה חילול השם. שרואים שצדיקים כאלה גדולים מתים, זה חילול השם. שאתה רואה, כשאתה רואה הצדיקים מצליחים ורשעים לא הולך להם, זה קידוש השם. כשאתה רואה הפוך, דרך רשעים צלחה והצדיקים לא הולך להם טוב, זה חילול השם, זה לא קידוש השם. הרי חילול השם זה עבירה הכי גדולה שיש. זה לא מחפר רק יום המיטה. לעומת זה, קידוש השם זה המצווה הכי גדולה. מי שמת על קידוש השם, קידוש השם זה המצווה הכי גדולה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? נכון, תעשו שבעת ימי המילואים והכל,
אבל המכה בפטיש, מה שיביא את הקדושה, השרת השכינה, זה יהיה המצוות, זה יהיה הקידוש השם שהולך לקרות פה. אז מה זה הקידוש השם? שמתים נדב ואביהו. למה זה קידוש השם? למה זה קידוש השם? זה איזה גוי הרג אותו? איך זה נהיה פתאום? זה חילול השם. שרואים שצדיקים כאלה מתים ביום כזה עת רצון, זה חילול השם. על מה מתו? על השתוקקות. זה אתה אומר, אבל זה יפה. יפה גם כן. זה גם כן יפה. כי רואים את הקלות הנפש שמתים, זה עושה קידוש השם. יום כיפור מזכירים אותם. יפה. למה יום כיפור מזכירים אותם? כפרה. זה מהלך, זה מהלך יפה. אוקיי. אבל אני לא זה אמרתי. אני אמרתי, אתה יודע מה זה הקידוש השם? הרי כתוב בגמרא, איך אדם מחילול השם? שתלמיד חכם שלא מקפיד ואנשים לומדים ממנו, וזה זה חילול השם. התלמיד חכם צריך להיזהר יותר מה שהוא עושה, כי אנשים לומדים ממנו. מה, ככה, כמה שמרית עין, כל אחד צריך להיזהר עוד יותר, התלמיד חכם הוא צריך להיזהר עוד יותר. עכשיו, מה ראו פה? שאם לא היה שום עבירות והם מתים, זה חילול השם, זה לא קידוש השם. השם הכשיל אותם כאילו בדרך נור העלילה, לא היה להם בחירה כמובן. הכשיל אותם בכוונה כאילו באיזה עבירות, או עבירה של התורה, או עבירות של חזל, ואלי ואלי דיבר לכם חיים, כדי שיהיה כאילו עבירות, ואז ימותו, ואז אנשים יגידו מה שאנחנו אומרים. אם ברזים נפלה שלבת, לא ביטר להם, מה יעשו זה ויקיר? זאת אומרת, נכון, הקדוש ברוך הוא מתקדק עם הצדיקים, אבל הכוונה, אם הצדיקים על עבירות כאילו עבירות, עבירות כאלה קטנות ולא מבטר, אז בוודאי אנחנו שלא מדקדקים איתנו על עבירות הקטנות, אבל על העבירות החמורות, עבירות באמת עבירות, בוודאי שיניש אותנו. נכון, לא יניש אותנו על העבירות האלה, אבל על העבירות באמת עבירות החמורות, בוודאי שיניש אותנו. זה הקידוש השם. שרואים שאין פרוטקציה. אין, זה לא הפקרות, גם הצדיק הכי גדול, אם עושה משהו לא נכון, הוא נענש. משהו רבנו על האבן. וזה הלחיץ את אנשים. זה עשה קידוש השם, שמעכשיו אנשים התחילו לפחד מלעשות שטויות. אז אם כן, זה באמת בקרובה יקדש, נכון. אבל אם לא יהיה עבירה, זה לא קידוש השם, זה חילול השם. כדי שיהיה השרת השכינה, היה צריך קידוש השם. ואם ימותו סתם, זה לא קידוש השם, זה חילול השם. וזה אני אסיים משהו קטן. אז זה גם כן העניין של מה כתוב, למשל, במי מריבה. היה צריכים ויקדש בם. למה ויקדש בם? הקדוש ברוך הוא אומר, למה הייתם צריכים, יען לא אשר לא אמנתם בי, להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל, ויקדש בם. מה הכוונה? פה היה צריך להיות קידוש השם. מה קידוש השם? שאתה מדבר עם הסלע והוא מתחיל לתת מים, זה קידוש השם. ומכיוון שמנעתם את הקידוש השם הזה, אז אני אעשה את הקידוש השם דרככם בצורה אחרת, שאתם תמותו על זה, אז זה גם כן אותו רעיון, שיגידו אם למשה ואהרון השם לא מוותר על העבירות הקטנות, בוודאי לנו על העבירות האמיתיות, בוודאי שלא יוותר. כי אתם הייתם צריכים לעשות קידוש השם, אם לא עשיתם את זה איך שאני רציתי, נעשה את זה בדרך אחרת. ובאמת, זה באמת מובן, מה זה כל כך משנה? נגיד, יש פה מפתחות. אני אגיד למפתחות, תן מים. ופתאום המפתחות האלה יתחיל לתת מים לכמה מיליון אנשים, קידוש השם גדול, כן? אם אני אגיד, אני לא ידבר עם המפתחות, אני אתן לו מכה. ויתחיל לתת מים. הוא יותר חזק. זה אותו דבר. כי מפתחות לא יכולים לתת מים. מה זה משנה אם דיברת או שריבצת? זה השם אותו ציבה, דבר. השם ציבה. מה זה משנה? הקדוש ברוך הוא אומר לפירוש של רש"י, כן? הקדוש ברוך הוא אומר, יען, לא עשיתם קידוש השם, כי ראו שרק עם המכה, רק עם המכה הוא נתן מים. מה זה משנה אם מכה או דיבור? מה זה משנה? זה אותו נס. לא שייך לא עם דיבור ולא עם מכה. אבל העניין, שינית זה עוד משהו. שלא, אני... אומר הרב, נשמע, כן. העניין של שיניתה הוא לא פשוט. נכון, כי אם משה רבנו התחיל לשנות, היינו מגיעים עכשיו, ו-4, 5,000 שנה, הכל היה משתנה. ענית יפה, אבל אני אגיד לך מה השאלה. לא, זה הרב לוי אמר את זה פעם. כן. זה אפשר להבין למה הוא ננש כי הוא שינה, זה אני מבין, בסדר. אבל אני, זה לא זה מה שאני שואל. אני שואל, הקדוש ברוך הוא אומר, היית יכול לעשות קידוש השם ולא עשית. למה לא עשיתי? שראו שאני מכה, כל אחד מבין שזה לא המכה. שאתה תרביץ על איזה אבן, זה ייתן מים לכמה מיליון אנשים?
אז מה זה משנה מבחינת, זה אותו קידוש השם. אז מה אומר? אז אני מסביר ככה. רש"י מסביר, זאת אומרת ככה, זה לא המופת העניין. העניין זה לא המופת. אז יש מופת, זה עדיין לא קידוש השם. צריך מסע. לפעמים אתה מספר סיפורים של אדמו"רים, מופתים שעשו את זה, צריך מסע, מה זה מביא אותי. אם רש"י מסביר, אם היו רואים שאבן שאין לו שכל, ואין לו שכר ועונש, הוא ממושמע כי מבין שמה שהשם אמר צריך לעשות, אז אני אלמד ממנו מכל שכן שאני שיש לי שכל מצפים ממני יותר, ומכל שכן אני ששייך לשכר ועונש, בוודאי שאני צריך להיות ממושמע ולעשות בדיוק מה שאומרים. אז המופת הזה יש לזה מסר. מה שאין כן המופת של להרביץ ונותן, נכון זה מופת, אבל אין לזה מסר. לכן קידוש חילול השם זה מתי שתלמיד חכם לא מתנהג כמו שצריך. וקידוש השם שתלמיד חכם כן מתנהג כמו שצריך, כמו בן אדם ועושה את הכל. אז זה העניין גם כן פה. צריך המסר. ברגע שענדב ואביהו מתו, אם לא היה וירוד היו מתים, אז בדיוק הפוך, זה חילול השם. היה צריך כאילו להכשיל אותם בדרך נורא עלילה באיזשהו עבירות, וככה כאילו היה עבירה וכאילו היה עונש, ואז יש מסר. שאם הצדיקים הגדולים על הכאילו עבירות, עבירות קטנים קטנים, רק שזה עבירות יחסית לצדיקים האלה, הם כבר ננשים. אז בוודאי אנחנו, שבוודאי לא מתקדק איתנו, כי בשבילנו זה לא עבירות, אבל על מה שגם באמת בשבילנו עבירות, השם ישמור ויציל, אם לא נקפיד. השם יעזור שנגמור במשהו טוב, לא במשהו זה, שהשם יעזור שבאמת היום תפארת, שבתפארת זה רחמים שברחמים, צערות היה מספיק, מי עכשיו יהיה רק טוב בזכות נדב אביהו, בזכות כל הצדיקים, והשם יעזור רפואה שלמה לרבי עקיבא יוסף, אדמו"ר מפרסוב, תלמיד של רבי משה פריינד. רבי עקיבא, מכיר את עקיבא? עקיבא. עקיבא היה זה שלו, השמה שלו. אז מה איתו? אם זה הוא, אז הוא חולה משהו. רזה כזה היה, אמריקאי, רזה. לא, זה לא הוא. רב עקיבא יוסף רבינוביץ', אדמו"ר מפרסוב, הוא מהתלמידים הגדולים של רבו, שהיה מעביר הרבה שיעורים בספר פרי הארץ. הוא משהו חולה. הוא יהודי בגיל 80 פלוס. מה עם הרב פרוש, הרב יהודה פרוש, היה אחד הלמידים? אז אני לא יודע, אני צריך לברר עליו. זהו, כי הוא הרב מובהק שלי. אני אברר, אני יש לי את מי לשאול, רק צריך להזכיר לי. מסודש ממני, היו אצלנו בקשת, הם באו לקשת. מי אמר שהוא חי עדיין? אני לא יודע, אבל לא שמעתי משהו אחר. מכמה היה אז? הוא היום צריך להיות גם בן 80. אז היה בן 80? לא, לא. היום הוא צריך להיות בן 80. אני אשאל מישהו, יש לי הרבה חברים שם, אני צריך לשאול מישהו. שמיעזור זכותו יגד עלינו. איזה רבוש, איזה אנשים, איזה אנשים. עד עכשיו יש יד עזרה, יש זה. שם יעזור בזכות רב אושר, בזכות הפרי הארץ, רב מנדלים ויטפסק. היה לו גבורה. היה לו גבורה, הוא לא ראה בעיניים. הוא צועק. היה פעם אחד הומוסקסואל. והיה ביקש ברכה. אתה שוב עם זה? הוא לא יודע מה היה שם. אני אמרתי ליד, אני נבהלתי. איך זה מאוד. היה, כן. השם יעזור בזכות רב אושר, בזכות רב מנדלים ויטפסק, אבל פרי הארץ וכל הצדיקים, נזכה לכל הישועות.